כשמוזיקה פוגשת טכנולוגיה, הנה עוד הצעה לבילוי בחופש הגדול במוזיאון ארץ ישראל בתל אביב. מה זה בדיוק? הכתבה של יעל אודם. תחזיקו חזק, מתחילים. בדרך כלל כדי ליצור מוזיקה הרמונית צריך תווים מנצח ובעיקר צריך לדעת לנגן. בסמה סמה כולם יודעים לנגן בתיאום מושלם. פשוט להקשיב ולתופף וליהנות. יותר מ-500 אנשי תוכן ודיגיטל, ממפתחים של מייקרוסופט ועד רקדנים של מיומנה, עבדו במשך חודשים כדי להקים את הפארק הזה במוזיאון ארץ ישראל בתל אביב, שמורכב כולו ממוזיקה וטכנולוגיה. איך עשיתי את זה? סוד. זה שעות של, זה ימים וחודשים של פיתוחים שעשינו יחד עם מרכז הפיתוח של מייקרוסופט. היה לנו רעיון ובעזרת המון מתכנתים ומעצבים הצלחנו להביא את זה ל... פארק מתאים לכל הגילים. וואי, אין לי מושג מה עושים פה. לא פשוט. ממש לא. הוא משלב מים. לייזר. טופי השן. ווידאו. טאבלטים, אורות וצלילים. רגל, רגל, יד, רגל. יד נגדית, רגל. מה שצריך זה פשוט להיכנס לקצב. אז אמרת ריטה מערכת במופע חדש את האחיינית שלה, לירה.